לאבא ואמא היקרים, אני רוצה לאחל לכם המון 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 מזל טוב ובריאות, הכי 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 חשוב בריאות, ואושר ושמחה, ושתמשיכו להיות הורים מדהימים שדואגים לנו וחושבים עלינו ועושים הכל הכל בשבילנו, ושיהיה לכם באמת רק טוב ושמח, ושנזכה לשמוח בכל מקום ורק לדברים טובים, ואני אוהבת אתכם. בואי תספרי לי, שירה, אני רוצה שתגידי איזה ברכה לאמא שלך. ולאבא שלי, כולם שוכחים שיש לו גם... כן, נו. המון המון מזל טוב. ושיברים ושמחים ומאושרים. ושיהיה להם עוד 60 שנה מלאות בכיף ובהנאה ובמלא נכדים ושמחה. נו? מזל טוב לאורה וסלום, מזל טוב לאורה וסלום. ובאמת שכל ערב וערב תלכו יד ביד לבית קפה ותשתו קפה ותשתו תה, תלכו לסרט ותבלו יפה, ובעזרת השם הכל יהיה בסדר. חי. ביי. מזל טוב לאורה ושלום, הרבה בריאות ואושר, נחת מהילדים ומהנכדים. אנחנו אוהבים אתכם, משפחת רוט, דורון, יעל, זיו, נועם ואריאל הקטן. למה התחפשת בפורים? לבובונאי. וואו, עוד פעם, למה התחפשת? לבובונאי. אלה העוגות, אסתר הכינה. רום עבדה על זה. עבדה על זה קשה מאוד. אמא שלכם תמיד אמרה, תלמדו משרה, תהיו קצת עם פלפל, ואמא שלי אמרה, למה את לא כמו אורה, תהיי קצת רגועה. לא יודעת, אני לא יודעת איך התחברנו, אני לא זוכרת אורה, בכל אופן הייתה חברות שהפכה למשפחה, עם כל המשפחה. אני מאחלת לאורה כמובן הרבה בריאות ושמחה, ואם ירצה השם ירקדו ויהיו שמחים והכל יעבור. זו הייתה התנסות לא נעימה ואולי מיותרת, אבל מתוך זה צומחים. מזל טוב לדודה אורה ולדוד שלום, אני מאחלת להם הרבה שמחה, הרבה אושר ובריאות, שמחה מהילדים ונכדים בעזרת השם, ושיהיו מאושרים 60 השנים הבאות. תגידי משהו. הרבה שנים מאושרות, בריאות, כיפיות, ועד 120 כ-20, ורק דברים טובים. עוד פעם, עוד פעם. אמא סיפרה לי שעכשיו אני 3. נכון, 3? תגיד. למה? למה? אנחנו רוצים לאחל לכם הרבה שנים של אושר ושמחה ובריאות ונחת מהילדים וכל טוב ושמחות במשפחה. מיטל. סבתא. מיטל, תגידי מזל טוב. מזל טוב, שלום ואורה, אנחנו מאוד אוהבים אתכם, הרבה בריאות ושמחה. תודה, תודה. ונשיקה. כבר נשקנו, אבל... אנחנו בגיל 90 נזמין אתכם עוד פעם. בעזרת השם. שושנים אדומות והרבה ועוד סימני אהבה מוכרים, ספר של חכם סיני עבר, יום הולדת 20, במכונית בצבע כחול נגנבנו מול ים מאוד מושרים, וצמודים רוקדים בסלון ביום הולדת 30, וגם לפעמים אני עוד זוכר יום הולדת תמיד הדלקתי לך נר, וגם לפעמים היינו שוקים בתוך הפילים. זיו זה הגדול. ולשלום. ולשלום עד 120. אוי, למה אריאל בוכה? כן. אורה מזל טוב.
כמובן ליום הולדתכם. שפע, ברכות ואיחולים. תורידי את הראש ככה. תגידי מזל טוב לאורה. מזל טוב לאורה ולשלום, שיהיה להם המון המון נחת, בריאות, שמחה, שיזכו לאורך ימים ושנים. הרבה נחת ובריאות ורק בשמחות. שיהיה לנו שבת שלום וכל טוב. אמן. כל טוב. בתוך הפילים